אומר שאתה חולה, אתה לא יכול להישאר. והמיצג מבוא קדימה. המיצג, כן, זה שאני בואו קדימה. המיצג, בואו קדימה. המיצג, בואו קדימה, לא רואים אותך. אבל אז לא יראו את השלטים. לא, הם באמצע, מה? שהם חלוקים, יש לנו בקשת? בקשת? בקשת. תן לה בקשת. זה קצת מתקפל לי. רוצה לשאוף? חבל על הזמן. חבל על הזמן. שלום, אני ג'יק מתחבורה במגמה. ציבורית, אתם שמחזיקים את השלטים, אתם עוזרים לנו להראות את החשיבות של תחבורה ציבורית לקראת הבחירות שיש לנו בתל אביב, דברו עם ההורים שלכם על זה, אוקיי? ואתם בתור בני נוער, תשתמשו בתחבורה ציבורית, זה יעזור לכם לנוע ממקום למקום. הזווית שלנו שתחבורה ציבורית אנחנו הולכים ברגל. יותר ידידותית לסביבה, הכי טוב. אוקיי? תאמין לי. יותר ידידותית לסביבה, ובגלל זה אנחנו רוצים שתהיה תחבורה ציבורית